גם אם יש לך את האישה הכי מדהימה בעולם, ואתה אוהב אותה, אחרי 4-5 שנים, אתה מתישהו מסתכל הצידה. אתה מאמין באהבה? כן. אתה יודע שיש דבר כזה. כן. אתה רוצה אהבה? אני הראשון להאמין בזה, מאוד. זה הכל. אתה חתיך, מצליח, אתה יודע שיש לך אפשרויות. נכון. אתה לא ממצא אותן בחיים. אני חושב שאם אתה באמת אוהב, אז לא. כשאתה לא מאוהב, שהלב שלך כבר לא שם, אז אתה מתחיל להסתכל שהאהבה מתה. זה קורה. ברור, קרה לי שהאהבה מתה. אז זה נגמר. בגלל שאני מאמין שיש דבר כזה ואני רוצה. אני רואה את החברים שלי, יש לי חברים עם זוגיות מדהימה. כמה שנים? הרבה זמן, נשואים, ילדים, הכל. אני רואה אותם מסתכלים אחד על השני, אני כאילו רואה אהבה שם, אני רואה 1 ועוד 1 שווה 3. הם עושים, יש שם עוד משהו. אמרתי, כזה אני רוצה, אין לי כזה. אני יודע כשאני אומר אני אוהב אותך, אני משקר לעצמי, זה לא נכון. אתה משקר לעצמך, מה אתה סתם אומר? אני רוצה להאמין שהיום עם אפרת, אני ניצחתי. עשה לך קווצ'ים בלב? אני אוהב אותה ברמות. היא כמו חברה. הייתי איתה עכשיו בחופשה, שבוע באילת, אתה יודע איך נהניתי? חמלה לי ככה. אז אני רוצה להאמין שניצחתי בסוף. תאמין, אחי. ואל תמהר להתחתן. התחתנתי מאוד בלחץ. הייתי בן 33, פירקתי את האירוסים עם אגם, כל החברים שלי נשואים ילדים. הייתי ממש בלחץ. פגשתי בחורה טובה והיא מדהימה, לא מתאימה לי, אבל מדהימה. יאללה, אחרי 10 חודשים שמתי לה טבעת. זה היה כל כך לא נכון. אבל תאמין באהבה והיא תגיע אליך, ואתה צעיר. צעיר.